זוכר את המושג הזה, טביעת רגל אקולוגית. בתוכנית השתתפו 180 ילדים שגרו בתרשיחא ומעלות, שני המגזרים היהודי והערבי, בהנחה שכולנו שותים את אותם מים ונושמים את אותו אוויר. חשוב לשתי האוכלוסיות, לשני העמים, שהמקום יהיה נקי, שיהיה פחות זיהום, שנוכל לשמור את הדברים לדורות הבאים. הכוונה מהמפגש להפגיש את התלמידים דרך האומנות והעשייה בחמר. הילדים לקחו דברים זהים, דומים, והיופי במפגש הזה שכל אחד הראה את היצירתיות שלו במשותף בין תלמידים ערבים ויהודים ביחד. עשיתי בית ועשיתי עץ ועשיתי באר, וליד הבאר יש לי. נגענו בכל מיני נושאים כמו נושא הצריכה והצרכנות, כמה אנחנו צורכים, מאיפה מגיעים הדברים. רוב הילדים משתמשים בדברים והם לא יודעים בדיוק מי עשה אותם, איפה עשו אותם בעולם, מה ההשלכות הסביבתיות בעקבות זה. הלכנו להרבה טיולים ולמדנו המון דברים. הלכנו לבאקה אל-מרזיה. הנושא הזה של אוכל תעשייתי הפנה אותנו לנושא שזה האוכל המקומי, שאפשר לאכול ולצרוך מוצרים מקומיים. הילדים למדו מה זה קומפוסט, נגעו בתולעים האדומות, הם התחילו לדעת מה זה אוכל אורגני, מה שמים בקומפוסטרים, הכנו את התשתית לשנה הבאה. אם אפשר לתת ליצורים החיים לאכול את זה במקום סתם לזרוק את זה ושזה יוסיף למזבלה, אז נותנים את זה ליצורים החיים. אפשר למחזר את כל הדברים האלה ולעשות משהו טוב. השאיפה שלנו שכל הכיתות יתחילו למחזר. בכל כיתה היו שני דליים של פסולת אורגנית ופסולת לא אורגנית, וכל כיתה תתחיל למחזר, וכך בעתיד גם מצפים שהבתי ספר יהיו מרכזים לקיימות, מרכזים למחזור, שתגיע גם הקהילה תשתתף בזה. עשינו עוד המון דברים ונהנינו מאוד בפרויקט. ואנחנו נפגשנו עם הערבים. הילדים התחילו להכיר מה זה יהודי, מי זה ערבי. בחיים לא נפגשו, הם ראו אותם רק בחדשות, ראו את המתנחל, את החייל. עכשיו הם התחילו להכיר מי זה יהודי. יש אנשים טובים בשני הצדדים, התחילו להכיר אותם, לשחק איתם ביחד. אנחנו רוצים שיהיה לנו קשר ביחד.